אז בואו נדבר על תנועה מעגלית במהירות לא קבועה. כאשר נרצה לתאר תנועה מעגלית בה קצב שינוי הזווית הוא לא קצב קבוע, נאמר שתטא היא פונקציה כללית כלשהי. נסמן את זה כתטא של T. המהירות הזוויתית, כלומר קצב שינוי הזווית, כבר לא יהיה מספר קבוע. נאמר, אומגה לא שווה למספר. אומגה יכול להיות גם הוא פונקציה. המהירות הזוויתית, אומגה תהיה שווה ל-D תטא ל-DT. כלומר, קצב שינוי הזווית. כאשר יש לנו תנועה מעגלית במהירות לא קבועה, אומגה באופן כללי יהיה לא מספר קבוע, נוכל לדבר גם על תאוצה זוויתית. כלומר, קצב שינוי המהירות הזוויתית. נסמן אותו באות חדשה, אלפא. כאשר אלפא שווה ל-D אומגה ל-DT. גם כאן באופן כללי, אלפא הוא פונקציה של T. את הוקטור R, שמציין את המיקום של הגוף כתלות בזמן, נכתוב באמצעות תטא כללי. R שווה ל-R גדול, רדיוס התנועה המעגלית, קוסינוס של תטא X גובה, ועוד R גדול, סינוס של תטא Y גובה. חשוב לזכור שתטא הוא פונקציה של T, באופן כללי, והגודל של הוקטור R הוא קבוע ושווה לרדיוס התנועה המעגלית. עכשיו נעבור לדבר על המהירות. המהירות היא הנגזרת של הוקטור R. גם כאשר התנועה מעגלית היא תנועה מעגלית במהירות משתנה, הכיוון של המהירות חייב להיות כיוון משיקי. נגזור את הוקטור R, ונשים לב שיש לנו כאן נגזרת של פונקציה מורכבת. קוסינוס תטא, שתטא עצמה היא פונקציה של T. נגזרת של קוסינוס היא מינוס סינוס, ונצטרך להכפיל בנגזרת של תטא של T. אלא שנגזרת של תטא של T זה פשוט אומגה. אז יש לנו מינוס R כפול סינוס תטא של T, כפול D תטא של T ל-DT, כלומר כפול אומגה. כל זה X כובע, ועוד R קוסינוס תטא של T, כפול D תטא ל-DT, גם כאן יש לנו אומגה Y כובע. למען הנוחות נסמן כאן אומגה שהוא פונקציה של T, ותטא שהיא פונקציה של T, כאשר כמובן אומגה מגיע מהנגזרת הפנימית של D תטא ל-DT. גם כאן חשוב שנשים לב, הגודל של המהירות V הוא שווה ל-R כפול אומגה. בדיוק כמו תנועה מעגלית במהירות קבועה, רק שכאן אומגה הוא לא מספר, אומגה הוא פונקציה כללית של T. אם נרצה למצוא את הביטוי לתאוצה, נצטרך לגזור את המהירות. נשים לב, בתנועה מעגלית תמיד יופיע רכיב תאוצה לכיוון מרכז המעגל. רכיב התאוצה הזה הוא מה שמשמר את התנועה המעגלית, הוא גורם לשינוי בכיוון של המהירות. כאשר אנחנו מדברים באופן כללי על תנועה מעגלית שבה גם הגודל של המהירות משתנה, נקבל רכיב תאוצה נוסף. רכיב התאוצה הזה משנה את הגודל של המהירות, כלומר אנחנו מצפים לקבל שני רכבי תאוצה. רכיב תאוצה ראשון בכיוון מרכז המעגל, מה שמשנה את הכיוון של המהירות. רכיב תאוצה שני בכיוון המשיק למעגל, מה שישנה את הגודל של המהירות. נגזור את הביטוי V, נעשה את זה לאט לאט כי זה ביטוי מורכב. יש לנו כאן גם פונקציה מורכבת וגם מכפלה, כלומר גם אומגה הוא פונקציה של T. אם כך, שווה בהתחלה נגזור את הסינוס, נגזרת של סינוס לקוסינוס, מינוס R קוסינוס תטא של T, כפול הנגזרת הפנימית שהיא אומגה, כפול אומגה זה יהיה לנו אומגה בריבוע, ועוד, הפעם נגזור את אומגה, נגזרת של אומגה זה אלפא, אז כאן יהיה לנו בעצם פחות R סינוס של תטא כפול אלפא. כל הדבר הזה, X כובע. בואו נסמן את התלות בזמן.
עכשיו נלך לרכיב ב-y. נגזרת של קוסינוס מינוס סינוס, אז יש לנו מינוס r סינוס תטא כפול אומגה בריבוע, הנגזרת הפנימית של d תטא ל-d t. עכשיו נגזור את אלפא, נגזור את אומגה, שיהיה לנו אלפא, ועוד r קוסינוס של תטא כפול אלפא, כל זה y כובע. גם כאן נוכל לסמן שתטא הוא פונקציה של t, אומגה פונקציה של t, תטא פונקציה של t, ואלפא גם e פונקציה של t. נשים לב, קיבלנו כאן שני רכיבים ב-x כובע ושני רכיבים ב-y כובע. נוכל לכתוב את זה בצורה קצת יותר קומפקטית, שתיתן לנו את התובנה הפיזיקלית מאחורי הביטוי לתאוצה. אם נשים לב, a בעצם שווה לאומגה של t בריבוע כפול הוקטור r בסימן מינוס, מינוס אומגה בריבוע כפול הוקטור r. ואם מסתכל כאן יש לנו מינוס r סינוס ועוד r קוסינוס, מה שזה לביטוי למהירות, מינוס r סינוס ועוד r קוסינוס, אז יש לנו ועוד אלפא לחלק לאומגה, כי כאן יש מכפלה של אומגה שלא קיימת בתאוצה, כפול v. גם כאן כדאי לסמן את התלות בזמן. כלומר, קיבלנו שלתאוצה יש שני רכיבים. רכיב שהוא במינוס הכיוון של הוקטור r. הוקטור r מכוון החוצה מראשית הצירים לנקודה שבה הגוף נמצא. אז קיבלנו את אותה תאוצה בכיוון מרכז המעגל, מה שמשמר את התנועה המעגלית. נסמן את התאוצה הזו ב-AR. וקיבלנו רכיב נוסף שהוא בכיוון של המהירות. יש לנו כאן קבוע, אלפא לחלק לאומגה. קבוע הוא יכול להיות גם מספר שמשתנה בזמן, אבל הכיוון הוא הכיוון של המהירות, כלומר הכיוון המשיקי. בדבר הזה אנחנו נקרא AT, כלומר התאוצה שהיא התאוצה המשיקית. נזכר שאם אנחנו מדברים על מהירות שהיא מהירות קבועה, רק הרכיב הזה יבוא לידי ביטוי, הרכיב הזה מתאפס היות ואלפא, כלומר קצב השינוי של אומגה במהירות קבועה שווה לאפס, אז לא יהיה לנו את החלק הזה. אם כך התאוצה באופן כללי היא שווה לתאוצה בכיוון מרכז המעגל, תאוצה רדיאלית, ועוד תאוצה שהיא תאוצה משיקית. נוכל להסתכל גם על הגודל של התאוצה הרדיאלית. הגודל של התאוצה הרדיאלית הוא שווה לאומגה כפול הגודל של R. אומגה בריבוע כפול הגודל של R, שזה R גדול. כלומר, קיבלנו אומגה בריבוע כפול R גדול. בדיוק זהה לגודל של התאוצה הרדיאלית כאשר דיברנו על תנועה מעגלית במהירות קבועה, רק שכאן אומגה הוא תלוי ב-T. גם הגודל של התאוצה המשיקית נוכל להסתכל, הוא שווה לגודל של V. הגודל של V זה R כפול אומגה, כפול אלפא חלקי אומגה, קיבלנו פשוט אלפא כפול אומגה. אלפא גם הוא, אלפא כפול R, סליחה. אלפא גם הוא פונקציה של T. נסכם. כאשר יש לנו תנועה מעגלית, שהיא תנועה מעגלית במהירות משתנה, כלומר, התנועה לא במהירות קבועה, תטא כבר לא יהיה שווה לאומגה כפול T, אלא יהיה פונקציה כלשהי. המהירות הזוויתית לא תהיה שווה למספר קבוע אומגה, אלא אומגה יהיה שווה לפונקציה כלשהי, הנגזרת של d תטא ל-d t. נקבל גודל חדש שהוא התאוצה הזוויתית, כלומר קצב שינוי המהירות הזוויתית, שסימנו באמצעות האות אלפא. לתאוצה יהיו שני חלקים. תאוצה בכיוון מרכז המעגל, ששווה עדיין לאומגה בריבוע כפול R, רק שאומגה משתנה בכל רגע ורגע. ותאוצה שהיא תאוצה משיקית, מה שגורמת לשינוי בגודל של המהירות, שווה לאלפא כפול R.